עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום ליוסי ריבלין. יוסי, שלום לך. שלום. יוסי, אתה אחיהם של אביעד וגדעון, זיכרונם לברכה, שנרצחו בשבעה באוקטובר. ארבעה אחים ממשפחת ריבלין יצאו למסיבת הנובה. כן, בעצם שביעי באוקטובר לפני שנה עם שמחת תורה. ארבעה אחים שלי הולכים להיות חלק מצוות הקמה במסיבה. ואז כמו שמתחילים כל הסיפורים, 6:30 בבוקר, שומעים אזעקות ועירותים מעל הראש. הם אומרים, עוד כמה דקות זה יחלוף ונוכל לחזור ולהמשיך. אבל לאט לאט מגיעים פצועים למקום, והפצועים מספרים להם שיש מחבלים באזור וירי. שלב מסוים, הם עושים מהלך שהוא קצת מוזר, הם פשוט מתחלקים לשתיים, הם אומרים, בואו ננסה למזער נזקים. אח שלי אחד נכנס לאוטו, מתכסה בשמיכה של כלב מאחורי האוטו, באוטו מאחורה, והוא מחכה שאח שלי השני ייכנס איתו, שגיגי ייכנס איתו, זה גיגי מיוחד ייכנסו איתו. ואז הוא מקבל טלפון, ממש שתי דקות אחרי שהוא באוטו, שגיגי אומר לו, חטפתי 3 כדורים בגב. יוחאי מנסה להזעיק את כל כוחות החירום, וכמו שאנחנו יודעים, היה קריסה מטורפת. הוא נשאר איתו בטלפון עד הנשימה האחרונה. וואו. ככה בעצם הוא נפרד ממנו. אחרי 6:30-7 שעות מגיעים כוח חילוץ לאזור. בזהירות הוא קם ומראה להם צמיד של ההפקה, ומתחילים לטפל שם בפצועים. ואז הוא אומר שם לפרמדיק, תוודא לי שמה שאני חושב על אח שלי זה באמת נכון. אז הוא אומר לו, זה מה שאתה חושב, אז הוא מכסה אותו, מבקש סליחה שבתור אח גדול לא יכל לעשות יותר. והקבוצה השנייה, הזוג השני, זה ינון ואביעד. אביעד היה חייל, שתיהם היו חיילים בעצם, ינון חייל בגולני. אביעד חייל ביחידה הטכנולוגית יבשתית. הספיק לפתח אפילו מקם אביעד, שמציל חיים היום. ילד שעד גיל 19, בחור ישיבה. וינון מצליח בניסים לעשות זיגזגים ולברוח מהאזור, שמתחבש שעות, מסווה את עצמו בתוך עצים ועובר מסע. סיפור מדהים, בעצם ארבעה אחים עם שני גורלות במקרה הזה. שניים שנרצחו ושניים שחייהם ניצלו בזכות החלטות שלמעשה קיבלו ברגע. החלטות והרבה ניסים, כי יוחאי היה במקום שהמחבלים מנסים לפתוח את האוטו שלו, כן. והאוטו, הם רואים שהוא נעול, הם מדלגים עליו, וכל הרחבים ליד, לא משנה אם פתוחים או נעולים, עושים את מה שהם עושים שם, RPG, ושורפים שם, ולא ניכנס מדי לתיאורים, אבל הוא היחיד שניצל מהאזור שם. אז אמרת, יוסי, ניסים, ואני רוצה בעניין הזה באמת להתחבר לחלק האמוני שעומד בבסיס משפחת ריבלין, משפחה גדולה. אתם 11 אחים, נכון? 12. 12, שיהיו בריאים. המשפחה מבקשת, ההורים מבקשים למעשה להנציח את זכרם של שני האחים בספר תורה. נכון, בעצם להחזיר אותם אנחנו לא יכולים. וספר תורה בעצם שהשמות חקוקים ויוצא מדי שבוע וקוראים בו, זה הדבר היחיד שיכול לשמח אותנו. פגשתי אימא שכולה בסוכות שאיבדה את הילד שלה ואמרתי לה, איך את הרגש בתור אימא? זה אמר לי שהרגישה כאילו בעלה מחזיק את הספר תורה, כאילו הילד חוזר להם לידיים. אז בעצם המשפחה לא מבקשת כלום. רק תעזור לי עם ספר תורה, אני לצערי הרב מתעסק הרבה, רץ מרעיונות ומנסה מאוד שזה יצליח, ולצער רב זה מאוד תקוע, ואני פונה פשוט לכל עם ישראל, מי שיכול לעזור, זה מאוד פשוט. נכנסים, רושמים בגוגל, בחיפוש למען הנשארים, אתר מסודר, ופשוט עוזרים במי שיכול לעזור, או בביט, בפייבוקס. למען הנשארים. למען הנשארים, בגוגל. כך בגוגל. ספר תורה, ספר תורה לזכרם, זה משהו שמאוד מאוד חשוב להורים, נכון? זה חשוב, אין דבר שיותר חשוב. מי שרוצה לשמח אותנו, המשפחות, בכל זאת זה, אני חוזר ואומר את זה כבר כמה פעמים. אמרתי לאמא שלי, זה ביום רגיל כל המדינה הייתה עלינו. שתי ילדים, זה לא דבר של מה בכך. אבל עכשיו אנחנו חתיכה קטנה מפאזל ענק, אנחנו, זה כל כך אסון גדול, ואנשים אומרים לי, וואי, לא שמענו, לא שמענו. וזה בסדר, אני מבין אותם, גם אני לא מכיר הרבה, אז באמת, בואו תעזרו לי, שמח את ההורים שלי. וזה הדבר הכי שישמח. למען הנשארים, ראשים נכנסים ללינק, וזה הדבר הכי שישמח. לראש שהשגתם כבר 44% מהסכום שאתם צריכים. נכון, אנחנו עובדים על זה, אבל כבר תקופה, וזה קצת תקוע. אז באמת, כל עם ישראל, מי שיכול. אז למען הנשארים, יוסי, תברכו, ונקווה שתצליחו להגשים את המימוש של הזיכרון הזה למען זכרם של האחים. תודה, בעזרת השם. ותודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה לך.